אורי אבן הגשים את חלומן של כל נשות ישראל ופגש את... נכון, את וניה היימן, לא רק נשות ישראל, בכל מקרה לילה טוב. לא, התכוונתי להגיד, זה המוסטפה, אולד ספייס, שהוא כאילו... הבנתי, אבל התכוונת לווניה. אוקיי, אז השבוע באמת מצלמת פרסומת לבירה, שמיועדת אך ורק לרשת, מביים אותה וניה היימן, שפרץ לראשונה ברשת. כמובן. והוא מביים את מי שכיכב הפרסומת של אולד ספייס, אחת הפרסומות הנצפות ביותר ברשת. נפגשנו איתם על סט הצילומים. וניה היימן פרץ לחיינו רק לפני שנה. היום אין לאף אחד ספק, הוא כבר במגרש של הגדולים. Cut, we'll do it again. No, it's it. Let's do it dolly in. כן, לא, הדולי אאוט נותן אפקט שונה. מסרטון חיי מדף דרך סדרת הרשת בקיצור, שנרכשה על ידי ארץ נהדרת. בקיצור, יצאתי לבליינדי. כל פעם אנחנו עדיין עובדים בקבוצה שלנו, כאילו, ועושים את הדברים שלנו, גם אם זה מגיע לערוץ 2 או לפריים פרסום. יש לי פרסומת גדולה, עדיין אנחנו עובדים עם החברים. עכשיו, רף נוסף נחצה. וניה קיבל לביים את כוכב הפרסומת ההיא של אולד ספייס, איזיה מוסטפה. Okay, and have you tasted a brownie in Amsterdam? Yeah. All right. And ready? Action. פרסום כזאת הולכת לרשת, כן. לרשת ככה אתה יכול להרשות לעצמך יותר, וזה גם יכול להיות ארוך יותר, ואפשר לספר משהו טיפה ארוך יותר מספורט. תוכן הפרסומת הוא סוד כמוס. איזיה בתפקיד מושל העולם. עד לכאן אני יכול לספר מעבר לזה. For me it's just a different character. You have a hint of that character. There's a little bit of the Old Spice character, but not too much. And it's so much more regal, the Old Spices. This is way more, you know, official. וניה היימן צריך לומר במאי בארץ נהדרת, כן? זה הטייטל מעלה. עוד לא כזה סמה, אבל כן. מסתבר שאנחנו יכולים להיות גאים בבמאי הזה שהגיע מהסרטונים האלה ברשת. Yeah, laid back, cool, smooth. You know what I mean? Yeah, real smooth. תסתכלו על ראש הממשלה שלכם. חזרה אליי. קריאה פלסטינאית. אין בעיה. תודה ראשון, כן, תודה. I've seen just about every parody that you can think of, but I've never seen that. Like a shot for shot of Old Spice. That's great. לגבי האפשרות שהפרסומת הזו של מכבי תהפוך לוויראלית כמו הפרסומת של אולד ספייס, וניה מצנן את ההתלהבות. הקטע בוויראליות שאי אפשר לזה. אין תחזית לכלום, אין לזה מוסכות. אולד ספייס, אתה יודע, כבודו במקום המונח, זה עומד בפני עצמו, זה משהו כאוני שעשו ויש סיבה שזה יתפרץ ככה. מסתבר שהקמפיין האמיתי של איזיה ממתין לו דווקא מחוץ לאולפנים. אנחנו מתכוונים לקמפיין של מחזור כף זין ממקיף כלשהו על שם מישהו. Congratulations for finishing high school. Thank you. Thank you.